מאוד, נחמד מאוד. נמנוף לנמל. מה זה הראשים? ממה זה? זה לא יודע, שכה. זה לא מציאה, חביב, יפה מאוד, אהבתי את המקום. ואיך פה חיי החברה של האומנים? הם מסתדרים אחד עם השני? שלמנו את עצמנו עוד בי. יש תמי? כן. תן לי, אני אשלח. בסדר גמור. אתה יש לי את זה? כן. אוקיי, תמור, תמור, אללה. עכשיו אתה בענייני תאומים. אוקיי. Yeah,